הגיל השירות ללא תשלום. אתם מוזמנים להיכנס לאתר גישה מספר 1 בישראל www.topicus.co.il. בוקר טוב מאוריאן, אני בשוק, אני לא מאמין מה קורה. יום חמישי, 5 לנובמבר, השעה עכשיו 4:40 בבוקר, ירח מלא, אני רואה את הים מאור הירח, ולא ראיתי דבר כזה כבר שנים. נדיר, כולי מצמרמורות, מתרגש, אני לא יודע מה לעשות, אם להיכנס עכשיו למים, כבר בחושך, פסים, גובה ראש, אני מרגיש כאילו במקומות באינדונזיה לא ראיתי דברים כאלה. פסים כל הים מאחורי המזח, שורות, נשבר, מדהים. אני לא יודע מה יהיה פה עוד שעה שיהיה אור, אבל עכשיו זה לא יאומן. ירח מלא, פסים, כל הים קורדרוי. נדיר, אין דברים כאלה. המטוף כבר מודד גל של 1.80 מטר. זה אומר גלים גובה ראש. מושלם, 24-25 מעלות טמפרטורת המים, בלי טיפת רוח. ים חלק לגמרי. כל הים קורדרוי. סואל שהגיע מאיטליה בלי טיפת רוח, הכל חלק. למה אתמול, יותר גבוה, הצלעים עוטפים את המזח לגמרי, מכסים אותם קליל. מחזה מדהים, לא ראיתי כזה מחזה שנים, של ירח מלא, וכל הים פסים. אני עדיין לא קיבלתי שום אס-אם-אס איפה טוב, ואף אחד עדיין לא יודע מה קורה שם, סיכמתי נורא מוקדם לבדוק. אני אומר לכם, גם חגיגה, לבטל, עבודה, לימודים, צבא, הכל. מותר גימלים היום, מותר הכל. אין מה לעשות. מלא חופים בארץ בטוח טובים, כל מיני סיקרטים, אני מאמין. פלמחים, חבל על הזמן בטוח. אשדוד, חדרה, ערובות. כל הדברים האלה, כל הרצליה, הכל נדיר. אני אומר לכם, פסים. לחפש את החופים שהם יותר טובים. למה? כי יש חופים שהם הכל הבטן, כל הקרקעית היא חלקה, ישרה, ואז הכל נשבר בבית אחד, זה לא טוב. אתם צריכים לחפש את הפוינטי ברקים, או איפה שיש כל מיני מפרטונים, או מרינות, או כל מיני דברים כאלה שגורמים לגל להישבר קצת הצידה. אחרת כל הגל ייסגר לכם במכה מרוב שהוא מושלם. אין לנו הרבה חופים כאלה בארץ, אבל אני אומר לכם, היה דורש איזה פוינט ברק, משהו, וואו. איזה חגיגה. כיוון הסואל 292 מעלות, זה אומר סואל מערבי, נסיעה קלה צפונית. הזריחה היום תהיה בשעה 6 בבוקר, יש לנו עוד שעה וחצי, 6:20 לזריחה, אבל כבר מאמין מ-5:40 כבר אפשר להיכנס למים, 5:30 כבר, גם עכשיו יש ירח מלא, אז ככה מי שגולש באור הירח, אפשר לגלוש גם באור הירח קצת עכשיו. אני לא יודע מה לעשות. כולי מתרגש, אש. אני מת להיכנס למים כבר. לא מעניין אותי כלום. זהו, אני הולך לגלוש עכשיו. כל כך הרבה זמן חיכיתי בסוף רפורט לעדכון הזה, והנה הוא הגיע. יום חמישי, תזכרו אותו, 5 לנובמבר, בשעה עכשיו 4:40 בבוקר. כולי נרגש, לידי נרגש, בא לעיר חדש. יא וואדי.